זה הגראז' בנד, ואנחנו מנגנים כבר ביחד 3 שנים. חלק מהאנשים שאני רואה פה אני זוכר שראיתי גם בהופעות הקודמות. היי אימא. היי. עכשיו, אם הבנתם מההזמנה, ההופעה היא בסימן מועדון ה-27. מי שלא יודע מה זה מועדון ה-27, אלה בעצם זמרים, אומנים שהחזירו את הנשמה בגיל 27, מועדון מכובד מאוד של זמרים. בהתחלה שרנו שיר של ג'ניס ג'ופלין, אחר כך ג'ימי הנדריקס, אחר כך בחור שהוא לא חבר, הוא מנוח אורח בהופעה, יוסי אלפנט, ועכשיו זה שיר נוסף, שהוא בעצם שני מנוחים בכרטיס אחד. כלומר, השיר נכתב על ידי מנוח שהוא לא חבר במועדון, לשמחתנו, והוא בוצע אחר כך על ידי מנוח אמיתי, קורט קורביין. אז זה הולך ככה. Was and when, although I wasn't there, said I was his friend, which came as some surprise. Spoke into his eyes, I thought you died alone a long, long time ago. And shook his hand, made my way back home. I searched for form and land, for years and years I roamed. My gaze against the stare, and all the millions here, they must have died alone a long, long time ago. Oh no, not me. He never lost control. Your face to face with a man who sold the world. Face to face.